סבבה, אבל רק שתדע שזה מה זה בזבוז זמן. מה לי ולבחורות שטחיות כמוה. Oh my god, פילטר חדש באינסטגרם. מה? איזה פילטר? אוקיי, מה זה? זה האוטפיט של מישהי שאת מנסה לחכות, אובייסלי. אולי נתחיל בהיי. אני לחכות אותך. מה יש לחכות בך? כאילו, סורי, לא בשביל להעליב, אבל מה, זה לא הסגנון שלי. אה, זה לא הסגנון שלך? איזה סגנון יש לך בדיוק? פח? כן, אם הוא כזה פח, למה אתה הולך להעתיק אותו ממני? אוקיי, אוקיי, אני חושב שמה שאתם מנסות להגיד זה, וואו, איזה יפה את לבושה. שקט, אריאל, אני רוצה שנייה לעשות לך איזה סדר קטן בראש. האוטפיט שאת רואה, זה האוטפיט מקורי של מיילי ראש, לא יודעת אם שמעת עליה, ומה שאת לובשת זה של המעצב הזה, אם תזכירי את השם שלו, שוק בצלאל, כן? שוק בצלאל! תזכירי לי, אני פשוט אף פעם לא שמעתי על השוק הזה, אבל נראה שאת מכירה אותו ממש טוב.